איך הולך לקבוצה? אבל אחר אחי אבל אחר הצעף או שלשול? עוד אחד, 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 לא נורא, לא נורא, שואלים, לא נורא יאללה, חילוף, חילוף יאללה, מי יוצא? ידם, ידם עוד פעם, נראה תן לי! תהיה בבישול מה אתה ריאל מוגע איזה הוכחת את מה שאמרת על הקווים? הוכחתי את מה שאמרת? היה שאנחנו שלשול? איך קוראים? אולי תשנו את השם של הקבוצה? מה? שם של הקבוצה? מה, פחוני שמשון? לא אה, מעתיק ל? מה שאמרת? פחוני שמשון? לא, לפני זה מה היה לפני זה? שלשולי שלשולי דור אז מה, חצי גמר סוף סוף? עזב, אתה לא עורך את הסרטים בכלל, למה אני מדבר?